הפעם החלטתי לעשות גם גרסה בעברית לבלוג שלי. מאחר ורוטנבורג שעל נהר הטאובר אינה יעד מוכר למטייל הישראלי הממוצע. אך יש בה לא מעט היסטוריה יהודית ומספר מונומנטים מרתקים מבחינה היסטורית. העיר עצמה עיר ציורית מימי הביניים, עם הרבה מאוד קסם ברחובות הצרים שבה. התחלנו את הסיור שלנו בכניסה הדרום-מזרחית לעיר. זוהי הליכה קצרה דרך הרחוב הציורי אל רחבת השוק ובניין העירייה העתיק. אחרי הפסקה קלה לקפה ברחבת השוק, נפגשנו עם ראש הקהילה האוונגליסטית המקומית שלקח אותנו לסיור בעקבות הקהילה היהודית של העיר. הסיור שלנו התמקד בעיקר ברובע היהודי. זהו רחוב שנקרא יודנגסה, סמטת היהודים. המדריך שלנו לקח אותנו דרך שער שקשה להבחין בו ברחוב לחצר אחורית. מהחצר האחורית ירדנו למרתף ולהפתעתנו גילינו שהמקווה המקורי עוד בימי הביניים שלם. את המבנה שמעל המרתף בו נמצא המקווה מתכננת העירייה לשפץ ולהקדיש כמוזיאון לקהילה היהודית. הפרויקט כבר התחיל לקרום עור וגידים, אך ייקח כמה שנים טובות עד שהוא יסתיים. ישנם עוד מספר מונומנטים הפזורים ברחבי העיר לזכר הקהילה היהודית. חלק מאנשי הקהילה נספו בשואה, חלק בפרעות קודמים. Thank you.